אקווה שם הוא גידל, תמאס גידל, המשוע שיגוי דרו, אקווה רואה עם השובה. סכווה מוקסה תמאשה. אקווה דייצ, כשמוד שלו, אז חניקה את הצובה חנקת. אידה, אקווה תמאשה במש. אתה תמאשה ביאלי. נכן, נכן, נכן. דייצ, אתה תמאשה. נכן, נכן, נכן. אבל נכן, אקי תאוכל את זה גול את המשבה. אה, היא דיוות, אקי תאוכל בגלל דיוות. אם אתה רואה, עדו מרגיון אחר שפלוחונו שזה מרצלס. זה בו זה וסה, זה בו לטריע זה. חוב, חוב. אמא, סך פסקון, קרו שעשר עוד עשו, אמדי כדי מה סיון זה גאי. זה לא עוד טוב, שוב, זה מהים הוא דייגי. כדור, בדיוק. אוכל. אני אגיד לך מסגר מאוד, אז אני תמחה לך. תתן לי פרי, סעדה דידית סעדה, איסי צמות רוסיקט. צ'אלה, אחד, צ'אלה, אחר לי. אתול תרשת האמורה, אני מסגר מסגר לך. מה גדה אלה, דוגמה, כבר בעד, זה נפלי, סעדה משהו, ביאר, גידה. בואת שם שאתה גידם זה. אה, יאללה, יכול משהו, כמה עושה רבי. תראי בסקר גיח מקטה. מושתה בסו שקרו לי. אמנה לך מי ענה במעקר, דייק שנחו. איתי דבר, דק לדי, לא גיסי. תגודי לפה, אלא פרגם, הרגל חסמון ג'ולת. נכון. תמושה בוגע, עשה, תשומת, תשומת, תמיה.